שלום, ערב טוב כבוד הרב, אני רציתי להתייעץ איתך בעניין עיכובים. כשקורה לבן אדם בעצם עיכובים בחיים, מה זה אומר? בזיווג? איך להתייחס לזה? בזיווג? בזיווג. למשל אצלי נתקלתי בזה שביקשתי מכבוד הרב של הקריה שלנו פה ללמוד, לצאת ללמוד משפטים. הוא לא קיבל את דעתי ובכל זאת למדתי. וסיימתי את לימודי המשפטים ואני לא מצליחה לעבור את המבחן הלשכה כל הזמן בסיבוב כזה או אחר. לצערי הרב שאני מאוד רוצה לעסוק בזה ולעזור. מה הבעיה? חוזרים על החומר טוב טוב ומצליחים. אני אם חד הורית לשלושה ילדים והקושי הוא... אבל בחרת ללכת למשפטים ולמד כל כך הרבה זמן, נשאר רק המבחן, אז משקיעים בסוף כמה שיותר, לא? כן. אם היה לך שכל בשביל... עבודה, שוב, ההתלבטות היא בין עבודה לבין הלימוד לבין כל החלוקה הזו. הלכת ללמוד בשביל שיהיה לך בסוף עבודה נכבדה עם שכר בצידה, לא? לא, הלכתי ללמוד בגלל שלא היה לי עורך דין כשאני התגרשתי, כשהייתי בת 22, והלימודים האלה הקנו לי את הכוח ואת היכולת ללמוד. אני אישה מאמינה ודתייה, נולדתי כך, וזה גרם לי לחזק עוד יותר את האמונה. לא הבנתי, אז את מכינה עכשיו את האופציה הבאה שתייצגי את עצמך? בשביל מה למדת עוד פעם? לא, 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 זה עוזר לי בחיים. או, זה סיבה אחרת. וזה נעזרתי בזה לאורך כל הדרך, ועובדה היא ש... במהלך הדרך קיבלתי פרס לשכת עורכי הדין כי שיניתי חוקים למען החד-הוריות במדינה שדרוש שינוי בה בכל מיני חקיקה לזכויות אדם שאני מאמינה בה, וזה לאורך הדרך, זה נר לרגלי, ולכן אני עושה את כל מה שאני עושה עד היום. טוב. ולפעמים גם ללא שכר, לא לפעמים, כמעט כמעט תמיד אני עוזרת כיום ממש בסכום סמלי מאוד. טוב, אז עברת בסוף או לא עברת? לא, אני עומדת מתעצדת, אני אשמח לקבל ברכה על המבחן הבא בעזרת השם אחרי פסח. תעבדי טוב, תקבלי טוב. ככה זה עובד. אם לא מכינים, מאיפה יודעים? צריך להכין. על זה לא צריך אבל ברכה. אבל אמרת את עניין ההשתדלות. השתדלות, אני אמרתי שלא צריך להשתדל הרבה, לא בזה. לא צריך להשתדל בכלל לעניין פרנסה, אבל את לא במדרגת הביטחון שאני מדבר עליה, לכן אני לא אומר לך את הדבר הזה. אבל בסך הכללי, המטרה האמיתית שאדם יכול לחיות, הוא יכול לחיות בהשגחת הבורא יתברך בלי שום בעיה. הבאתי דוגמאות לרבנית שלנו כבר בפעם הקודמת. אבל לעניין העיכובים, מה זה אומר? לא הבנתי. עיכובים ככה, תקשיבי. בת כמה את היום? 36. וכמה זמן מאז שהתגרשת? מגיל 22, כמעט 14 שנה. הבנתי. היו הצעות ולא התאימו, או שלא היית פנויה בכלל להצעות? למדתי 7 שנים, ומתוך 7 שנים שנותרו גידלתי את הילדים, כי התגרשתי בעודם תינוקות, תאומים. הבנתי. בספסלי הלימודים לא מצאת מישהו? מצאתי, לא מתאים. לא מתאים. בקיצור, תקשיבי טוב, אני מציע לך קודם כל לברור ולבחור במתינות ולא לקפוץ בגלל הלחץ, כי אחר כך יכולים להסתבך עוד יותר. לא בזה התעסקתי לרום. אישה שהיא גרושה, יש לה נקודות שהן לא לטובתה, ומי שיבוא אחר כך בדרך כלל זוכר את הדבר הזה, השאלה אם הוא גרוש או לא. אבל זה לא מעלה להיות גרושה, ממילא היא עלולה לאבד קצת, אם היא לא תוכיח את עצמה במיוחד, והיא בחרה בגבר שהוא באמת אמיתי, רציני, שרוצה לקיים בית כמו שצריך, אז קורה לצערנו הרב שיש גירושים שניים גם, וגם אחרי זה יש גם. נכון. אז לכן צריך לבחור דווקא משהו טוב מאוד. עכשיו, אני לא יודע אם את נזקקת לשטחנים או שטחניות. אני מאמין שלא. לא האמנתי בזה. זה הבעיה.
ולכן מפה יוצא שקשה למצוא, כי לא הולכים למכולת ומוצאים פתאום, כי זה יכול להיות... זה העניין, שפשוט הלך החיים הוא כזה של... נכון, שלא מאפשר, רק אם נדלקים כמו שקוראים לזה היום, שפתאום, אביר חלומותיי, קונה חלב ושתיים לבנייה. אז זה קשה מאוד לפגוע בצורה כזאת במי שצריך. אבל בואי אני אסביר לך את הפטנט שקוראים לו שידוך. שידוך. אם הייתי רוצה למצוא, נגיד, במקום מסוים, דירה בקומה רביעית, ארבעה כיווני אוויר, בשטח שלא יפחת מ-120 מטר רבוע. איך את חושבת למצוא דירה כזאת באזור שאת מחפשת? תיווך יכול לבוא בעניין, וגם פרסום, כי פרסום. אוקיי. בעיתון, ביד שתיים. אז פרסום, קודם כל תיווך אמרת, ואחר כך פרסום. היום זה יותר נפוץ, התיווך. שמעתי. עכשיו, אם את רוצה להשיג בחור, נגיד, שהוא יהיה בקומה כזאת, עם ידע כזה, אינטליגנט, גרוש מקסימום עם ילד או שתיים, או לא יודע מה, כל מה שאת רוצה, ספרדי, אשכנזי, כל מה שאת רוצה, שזה יהיה תנאים מקדימים, שבלעדיהם קשה יהיה לך בכלל להתחיל לדון בעניין, איך את חושבת שאת תלכי ברחוב ופתאום תמצאי בדיוק מה שרציתם כל הנתונים? לא, חבל לא לך על הזמן סטטיסטית, לעולם לא תמצאי. לעולם. ככל שתרבי נתונים שאת רוצה, ככה יתרחק ממך הגבר שאת מחפשת. איפה אפשר למצוא אותו? אצל מטווח. שטחן קוראים לו. מה אז אומרים לו? תגיד, יש לך איזה מישהו מעדה כזאת, עם גיל כזה, עם קומה כזאת, עם זה וזה וזה, יש לו כרטסת, הוא אומר לך פחות או יותר מה שיש לו. לא אצלו, אצל מטווח אחר, שטחן אחר. וככה מוצאים. לפרסם ביד שתיים, אי אפשר לפרסם. אני מעוניינת בגבר ככה וככה וככה וככה, זה זול מאוד וזה גם מביא הרבה אנשים שעל הדרך מנסים כל מיני ניסיונות ולא למטרות נישואין. אז זה לא משתלם. אבל אם מישהו הניח את פרטיו, או את תניח את פרטייך ואת בקשותייך ביד כמה שטחנים או שטחניות, הסיכוי שלך יגדל ביותר. כי אליהם מגיעים הבקשות וההצעות, וככה יעשו, זה לא קשור לדתיים. זה קשור לתיווך כמו בדירות. זה לא משנה מי השטחן. מה זה? רק שהוא נאמן, שהוא לא זייפן, שהוא לא מוכר לך דברים שהם לא נכונים. אם יש לו רקורד טוב, לא יצא עליו שם רע, אז למה לא? אז לגבי העיכובים שיש לאדם? אז אמרתי, בדרך שחיפשת, עיכבת לעצמך. אם תעשי את הדרך הזאת, שהיא הדרך היותר מבוארת שיכולה להביא, אני אתן לך עוד משהו לעשות קטן. אבל לעניין פרנסה, ניסיתי למצוא פרנסה. חכי, נעבור לפרנסה תכף. אוקיי. אז קודם כל, תלמידי חצי שעה ספר כל יום שערי תשובה, כן? לומדת. שלושה חודשים רצוף. את עושה את זה? עושה את זה ולומדת גם טניה בנוסף. עכשיו... אבל שלושה חודשים רצוף, שערי תשובה של רבנו יונה, שערי תשובה, שימי לב. יש לי אותו בבית, תתחילי. לא התחלתי, כן, אני אשמח להתחיל. תתחילי, זה אחד. עכשיו לגבי פרנסה, מה את מתעסקת כרגע? בחברה ש... היה לי נורא קשה קודם כל למצוא פרנסה שתתאים לשעות ה... בשעות שמתאימות לילדים, לא רציתי להתפשר לעניין. ואת מסתכרת מספיק שם? לא ממש. אז למה את נשארת שם? כמה זמן את שם? עכשיו זה כמשהו כמו כחודשיים. אבל אני פשוט נוח לי, כי זה חברה של חברה שלי. אז זה נוח לי שפשוט זה לא... ולמה החברה לא עושה חסד עם החברה ומוסיפה לה קצת שיהיה לה קל? אני צריכה לשאול אותה מחר בבוקר. תגידי לה, תראי, אנחנו חברות. מחר זה המשכורת, אז אולי. תגידי לה, כן.
תגידי לה, במקום לתת תרומה או משהו, זה פה ושם, את יכולה לתת, אם את רוצה שאני אוסיף משהו, אני אעשה משהו, נשתדל משהו, אולי מהבית משהו. זה לא יעזור. בוא נדלג. נדלג? זה כזאת חברה? טוב. חברה טובה. נו, ככה זה החברים טובים. הם סומכים, הם סומכים שתסתדרי לבד. כן? בשבילי זה הרע במיעוטו, עדיף ככה. אוקיי. כן. בואי נעשה ככה. את תהיה מוכנה לשים כיסוי ראש בשביל שכל הבעיות שלך ייפטרו בבת אחת? כיסוי ראש מלא? כן. או כובע? גרוש, כובע את יכולה גם. כובע שיחסה את כל השערות את יכולה. אפילו כובע יפה. יש לי כובעים יפים, אני כבר עושה את זה בשבת. לא בשבת, כל השבוע, כל הזמן. כי גרושה חייבת בכיסוי ראש. גרושה חייבת. כן. אני לא יודעת להגיד שאם אני מתחייבת לכיסוי ראש מלא. לא בשבילי, את מתחייבת בשבילך, לא בשבילי. אני הולך עם כובע וגם כיפה מלמטה. כובע מספק אם אני ככה, שאני ככה ושמה אותו עליי? מה זה ככה? הוא יחסה את השערות, מה זה ככה? הוא יחסה, כן. אבל יראו אותו מבצבץ מהצדדים. את הכובע מבצבץ? לא, השער, ככה. בשביל מה צריך שהשערות יבצבצו? לא הבנתי. שיהיה נורמלי. שלא יחשבו שהתחרפנתי מחר. לא, שלא יחשבו שיש לך קרחת. לא, זה לא אכפת לי. פשוט שלמען עשר ספק. בואי תעשי טובה. אל תעשי חשבון לאנשים. לא עשיתי מעולם. אז זהו, אז לא להראות. גם בזה לא, אבל עדיין, עדיין לטעמי, אתה חי בתוך חברה. יש לי עצה בשבילי. אני לא עושה את הדברים למען החברה, אבל עדיין. אני מדבר. לקום ולהיות מחר עם מטפחת, אני לא רוצה לבוא ולשקר ולהגיד שזה כן. לא מטפחת, כובע. כובע, כן. ואת לא חייבת, זה בשבילך. את רוצה שנפתור את כל הבעיות שקצת. אני לא אוכל להסתכל על עצמי במראה, לי קשה. נכון, לכן את באמת במראה תסתכלי בלי כובע, אחרי שהסתכל תשימי את הכובע ותלכי. כשיש גשם בחוץ, אנשים שמות כובע על הראש, מכסות את כל הראש ואפילו צעיף וכו' וכו'. כיכר, את תעשי את זה בגלל שהשם רוצה ככה, ובעזרת השם, תראי אם אני צודק, אם ייפטרו לך כלל הבעיות שציינת או לא. בעזרת השם, אשמח לקבל ברכה. או. לי ולילדיי. וסיכמנו. סיכמנו. יאללה. שם. ליאור הבת רחל. ליאור הבת רחל. כן. והוד הדר וזו. רגע, השם יזכה אותך, זה את, כן? אני. ליאור הבת רחל, השם יזכה אותך לזיווג הגון, לפרנסה טובה, ולהצלחה במעשה ידייך ובתשובה. תודה. והילדים? הוד הדר וזוהר בני ליאור. הוד והדר וזוהר בני? זוהר. וזוהרה בני? בני ליאור. ליאור, השם יזכה אותם לגדול, צדיקים יראי שמיים. אמן. ושיעשו לך נחת רוח. אמן. ולאוריי, אם אפשר, מימון בן רבקה אמר. מי זה? לאוריי, אבי, כן. מימון בן רבקה אמר. שומר תורה ומצוות? ברור. מה ברור? ברור, ברור. ברור, ברור לגמרי. כן. נהוריי. ורחל בת חנינה. רגע, נהוריי. שמו נהוריי? הוריי. אה, שם. אז אמרתי, אבי זה מימון בן רבקה אמר. מימון בן רבקה אמר. כן. ו? ורחל בת חנינה אמר. מה שמה? רחל. רחל בת פנינה אמר? חנינה. חנינה. חנה חנינה. חנה חנינה. כן. השם יזכה אותם לכל מלדה מתה, בריאות שלמה ואיתנה. אמן. תודה רבה. תהי בריאה.